אמא שלי הלכה לעולמה בלילה של ליל שישי לשבת. אומרים שהצדיקים הולכים לעולמה בערב שישי. נפרדנו לצלילי גשר הירקון ונפילה. נפרדנו כשאת עטופה בזיכרונות ילדות ואני ספק הבת, ספק האחות. נפרדנו. למילות פרידה אין את הריח ואת החום שקיבלנו ממך. נפרדנו. מילים לא יכולות לתאר את החור שנפער. אמא, תמיד אמא. את השבעה עשינו כל האחים ביחד בביתה של אמא שלי. נפרדנו רק בסוף שבוע שחל בתוך השבעה. בשבת ממילא לא יושבים. בשבת בבוקר קיבלנו את ההודעה הבאה מאחותי. אמרתי לך שאפנה את הארון של אמא ואמייל את הבגדים. אז זהו, שאין לי סבלנות למהם. ושלחה תמונות שבהן רואים את כל הבגדים והציוד של אמא שלי מפוזרים על החדר, על רצפת החדר ועל המיטה. את מה שעל המיטה נמיין ביחד. תראי אם יש משהו שאת רוצה. אני חושבת למסור הכל. לא נגמרה השאלה, כבר את מעיפה את אמא מהבית. או, תראי, ומצאתי את זה, את זה, את זה, את זה. אני חשבתי שתאהבי. כבר ראיתי את הקופסה הזאת בחדר הארונות של אמא שלי, אבל אמרנו שאנחנו עושות את הכל ביחד, אז לא לקחתי אותה. קופסה בטח מהשירות הצבאי של אבא. 22 שנה מאז שהוא הלך לעולמו. 22 שנה, והיא יושבת ומחכה. אמא באמת אמרה שהוא היה צריך למות אחריה. אוף, מה זה הבלגן הזה? כאילו הייתה סערה בתוך החדר. לא הייתה שום צערה ולא קרה שום דבר, אני בסך הכל הוצאתי את כל הדברים. אני זוכרת שאחרי ההלוויה של אבא שלי, אז דיברתי עם פנינה. פנינה היא אמא של גיסתי, מה שאני מכנה מכשפה טובה. האנשים האלה שיש להם את החוכמה הזו לראות מעבר לעולם הזה. אני זוכרת שסיפרתי לה שבלילה שאבא שלי נכנס למצוקה נשימתית, אז יכולתי לראות אותו ניגש להורים שלו ולוחץ להם ידיים. ואני לא כל כך מבינה מה זה אומר. מה זאת אומרת? הוא הודיע לך שהוא בדרך החוצה. את יודעת, האגדה מספרת שלפני שאנחנו נכנסים לעולם זה, הנשמה היא בוחרת לה את החליפה. זה הגוף. אחר כך היא בוחרת לה משפחה, ולאחר מכן אנחנו חותמים על החוזה, על הקונטרקט. בחוזה אנחנו מתחייבים לשכוח את כל עולם שמעבר, ובתמורה אנחנו מקבלים את חליפת הגוף של העולם הזה. למשמרת, את מבינה, אבא שלך, הוא הוריד את
החליפה שלו והמשיך הלאה. החליפה היא רק לפיקדון. ואם כבר לתפור, אני מעדיפה שמלה או חלוק. אמא שלי מאוד אהבה לתפור. אני זוכרת בתור ילדה קטנה, הייתה יושבת שעות ליד מכונת התפירה ותופרת. תפרה לי המון שמלות, בכל מיני צבעים. קופסת הכפתורים של אמא שלי. זה כמו זיכרונות בשרשרת. איזה שמאלות יפות תפרתי לך, אמא שלי הייתה אישה מאוד מאוד מוזקת. היה לה שיער שחור, אחד מתחת לתחת, היא הייתה אוספת אותו בגולגול ארוך וגבוה. תמיד היה לה איזה סיכה על החולצה או איזה שרשרת עדינה. היא מבחינתה הכל כמו שצריך, מאוד מוחזקת, תמיד ישבה גבוה גבוה, כזה גב זקוף, עם עד הסוף של הכיסא, אפילו עם הרגליים שלה לא נגעו ברצפה. היא מבחינתה לא אומרים דברים מיותרים ולא מראים רגשות. אם אין לך משהו חכם להגיד, עדיף פשוט שתשתתי. דבוריתי. שבי זקוף. דבוריתי, ככה היא קראה לה. אם היא אמרה דבורית בלבד, סימן שמשהו לא בסדר. אמא יהיה בסדר, נכון? ברור שיהיה בסדר. זה מה שאמא שלי תמיד אמרה. ואני האמנתי לה. אני הייתי מתקשרת אליה כל יום, לפעמים אפילו כמה פעמים ביום על שטויות, רק שתגיד לי שהכל בסדר, והכל גם יהיה בסדר. כן, והיא מאוד מאוד אהבה פיקנטוס. פיקנטוס! פיקנטוס זה שם טוב שלה לאכולים. בסוף כל ארוחה, כל האנשים היו יושבות מסביב לשולחן, ומרחות. פיקנטוס! אני ידעתי כל מה שקורה בבתים של אנשים שאני בכלל לא מכירה. לפעמים היו יוצאים החוצה ומדברים על פוליטיקה. אני העדפתי לצאת איתם אשר לשמוע סיפורים משעממים על השכנות. אולם אהבו את אבא שלך, הם המשכו אליו כמו למגנט. אבל מי שבאמת ניהלה את הכל, זו לי, אמא שלי. בשקט, אחורי הקלעים. תמיד שנים מאז שעזבתי את הבית, אבל תמיד הקשר עם ההורים שלי היה חזק. מעניין. פתאום נדמה לי כאילו הסיפורים הישנים קמים רוצים לצאת החוצה. ולא משנה בכלל כמה אני משנה, אני מנסה לדחוף אותם מאחורי הזיכרון. איכשהו סופו של סיפור לצאת החוצה. להוציא את הסיפורים מהארון, כמו שאני אומר, לאוורר, לספר. את זוכרת, דודה בלה של אבא שלך? ברור שאני זוכרת. אהבתי אותה מאוד, הייתה עושה לי תיאטרון בובות כל פעם שהיינו באים לבקר אותה. אני פחות אהבתי אותה. את זוכרת את הסיפור על דודה בלה של אבא שלך? ברור, סיפרתי אותו המון פעמים. והקיצר. אז היא למדה בסמינר למורות באודסה עם חנה רובינה. את יודעת מי זו חנה רובינה? ברור. חשבתי שטוב. אז דודה בלה, אם זיכרוני לא מטעה אותי, היא עלתה לארץ עם חברי הבימה. אבל היא שתקעה לימים בחיפה. הם גרו בבית אחד בקריות. אבא שלך עם ההורים שלו. סבא שלך, ודודה בלה. נכון. בכל פעם שחברי הבימה היו מופיעים בצפון, הם היו מגיעים לסבא וסבתא שלך, לקריות. סבא וסבתא שלך היו פותחים שולחן עם אוכל. והמון אלכוהול.
צולוי. שזה, אני אוהבת אותך, ואתה הנשיקה שלי. תאמין יפה צולוי! דבוריתי, החיים זה לא תיאטרון בובות של ילדים. אני זוכרת שהייתי בשנה א' בבן צבי, אז שמעון פינקל הגיע להרצות זה צעיר זקני הבימה. והוא סיפר לנו שכל פעם שהבימה הופיעו בצפון, אז באמת בסוף ההופעות הם מגיעים למלון של דבורה ושמואל, והספר על הילד, הקטן שהתרוצץ שם. ואני ידעתי שהוא מדבר על סבא וסבתא שלי, והילד זה אבא שלי. וחדתי לפתוח את הפה. חדתי שאם אני אספר בגרי גיל לידה, הוא יעשה לי את המוות. יסינובסקי, מה את חושבת שאת חנה רבינה? אומנים, כמו שאבא שלך היה אומר. תיאטרון זה לא בשבילך, את רגישה מדי. אוי, לא התכוונתי לזה ככה. תפסיקי עם השטויות שלך. לאמא שלי היו המון תחביבים, אבל אף פעם לא עשתה מזה משהו מקצועי. היא אהבה לצייר, היא אהבה לפסל, היא תפרה, היא רקמה, היא ספגה ותפרה. דברים שאוהבים לעשות בזמן הפנוי. כשגילינו את הבית של אמא שלי, אז מצאנו אצלה בבית המון ציורים, סדרות של ציורים. הייתה עניין טובה אז. ידעתי לצייר. אני לקחתי מזוודה מלאה בציורים, אח שלי לקח תיק עבודות, ואחותי לקחה ארגז. היו שם מלא סדרות של בתים, של נופים, של אנשים, של פרחים. אמא, תגידי, הבית הזה, הוא באמת היה קיים או שהמצאת אותו? אני לא זוכרת. תגידי, העצים האלה, שזה משגע דרך אגב, איזה טכניקה? אני לא ציירתי כבר שנים. זה היה רק לשם תחביב. תקשיבי, הם ממש טובים כל הציורים האלה, פשוט חבל שלא עשיתי עם זה משהו. דבוריתי, אומנות זה לא מקצוע. יש גם חיים. מה זאת אומרת? כל הבית שלך מלא אומנות, ציורים שלך, פסלים שלך, אוספי אומנות, עבודות שלך, אבל מה זאת אומרת יש גם חיים? זה החיים. אמא! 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 התעוררתי בבהלה בחדר שלי ודפקתי את הראש מהמדף. אני זוכרת שעמדתי הלומה באמצע החדר וקראתי לאמא שלי והיא לא באה. ועברה לי מחשבה שלא יכול להיות שאמא שלי לא שומעת אותי. שאמא שלי תשמע אותי בכל מקום. בכל מצב. אז קראתי לה עוד פעם ועוד פעם, יותר חזק.